הטור המאתיים, שישי לנפש, שבוע מאתיים, לאנשים יקרים לי. מוזמנים לתת לייק ולשתף. אגב, הטור מופיע קבוע מאז תחילתו גם בדף הפייסבוק שלנו, שנקרא שישי לנפש. הטור מוקדש לרב סרן איתי זיידן, זיכרונו לברכה, בוגר מחזור עשר שלי, לפני 25 שנה, שנספה כמדריך טיסה בהתרסקות המטוס השבוע, יחד עם חניכו ליהו בן באסה. יהי זכרם ברוך. סיפור ראשון, על כתיבה כנתינה וכתרפיה 200 טורים, כמעט 4 שנות כתיבה בהן אני שולח מדי שבוע את הטור. אגב, לא תמיד הוא מגיע משום שאפליקציית וואטסאפ עדיין לא מושלמת, אבל כל הטורים הקודמים, התמונות והקלטות הקוליות נמצאים בקישור הבא, יובל נקודה קום. וזו הזדמנות להודות לעמית אייזינגר שמעלה לשם את הטורים מדי שבוע כבר 4 שנים בהתנדבות. תודה רבה עמית היקר. הזדמנות נהדרת להודות לעורך המסור והנהדר של הטור אופיר ברף שגם הוא עושה זאת בהתנדבות. תודה רבה אופיר היקר. נכנסתי לקישור של כל הטורים וחיפשתי את הטור הראשון וכך פתחתי לפני ארבע שנים. אהלן, החלטתי לפתוח במסורת ולפני שבת לשלוח לבוגרים מובחרים וקרובים לליבי משהו שיעצים ויתרום. בחרתי לפתוח בווידאו שהשפיע עליי לפעול ביום יום בהשראתו. שבת שלום יובל אלה. הטור נשלח דרך הוואטסאפ היום ל-25 רשימות תפוצה ובהן קרוב ל-2500 איש ולעוד אלפים בדרכים אחרות. אני יודע שחלק מהאנשים מפיצים את הטור לרשימות תפוצה משלהם ולאנשים רבים, ובעצם אחד הדברים החשובים למי שכותב זה שרבים יקראו אותו. אבל הנתינה איננה הדבר היחיד. לרוב הטור משמש בשבילי כסוג של תרפיה. אחד הדברים המומלצים על ידי אנשי מקצוע זו כתיבה. כתיבה היא סוג של טיפול שמאפשר לנקות דברים, לזקק רעיונות ולסדר אותם. אני עושה זאת בחמש מאות מילים ואני ממליץ לכם בחום, נתחיל לעשות את זה. סיפור שני, או oh ג'יימס. לפני כשבועיים הלך לעולמו השחקן הנפלא שון קונרי. ילד שגדל, מחפש... ילד שגדל מחפש לו דמויות גבריות כהשראה. כאלה שסמנו לו כיוון, דרך ומהם ומה... יוכלו להבין איך הוא מתפתח ולאן. שון קונרי בתפקידו כג'יימס בונד הראשון שימש ליבל רבים מאחיי הגברים את הדמות הזו את האבות בבית אנו רואים גם לא בשיאם את בונד, ג'יימס בונד, ראינו כמושלם וככזה הוא היה מרשים, קשוח, כובש את הבחורות והן היו אמרות לו או oh, ג'יימס הוא היה לכאורה הגבר המושלם ואז אתה גדל ומבין לאט לאט ויש רבים מאחיי שעדיין לא הבינו שגבר שלם, אף אחד לא מושלם הוא שילוב של גם וגם ולא או או. גם כזה שמתמודד, מנסה להתגבר, מגלה קשיחות איפה שצריך ולהילחם, אבל גם מסוגל לגלות רכות, להביע רגשות, להודות שקשה לו ולשתף את זה עם הקרובים ועם אנשי מקצוע. במקביל למהפכה ושחרור האישה והתפתחותה, שזוכה לעדים רבים ועמותות רבות, הגבר מנסה להדביק את הפער ולהשתחרר מהמודל ההוא של בונד לטובת מודל חדש. השאלה מי ינחיל את זה לילדי הגן ובתי הספר? מתי יהיה בחינוך השקיה וטיפוח של השורשים שלנו עם דמויות כאלה שהראו לבנים בגיל הרך ובבתי הספר שאפשר וצריך לשאוף לגם וגם? הסיפור השלישי על מטרה בגשם השבוע עשיתי משהו ראשוני וחריג שעוד לא עשיתי והעלה בחיוך אבל קודם אספר על האימון שהיה לפני שבוע בסיום האימון החל גשם והחניכים בדיוק עשו מתיחות בעודם בגשם גבר אמיתי כמובן, לא נבהל מקצת גשם, מקצת מים. ניגשתי אליהם והצבעתי להסככה שנמצאת קרוב לשם, הם לא הבינו ואז אמרתי להם, מי מכיר את הסיפור שלי אל המטכליסטים? אחד הרים את ידו ואז החלטתי לספר אותו שוב. הסיפור הוא כזה, לפני קרוב ל-30 שנה העברתי אימון לצוות בסיירת מטכל. חילקתי אותם לשני טורים של 7-8 חיילים לפני מתקן מתח, אוקיי, עליות מתח, מי שמכיר, והם החלו לבצע. אחד מתאמן והשאר עומדים בטור. לפתע החל לרדת גשם, וכולם, למעט אלה שהתאמנו, רצו לסככה שהייתה ליד. ברגע שהמתאמנים החלו להתעייף, אלה שהיו על המתח, הבאים בתור טיפסו על המתח, הוא לא נותר בודד לשנייה. נשארתי לבד עם השניים שעבדו והשתוממתי לעצמי, קצת מים הם מבהילים, צוות מסיירת מטכ"ל? סיירת מטכ"ל המהוללת? אלא שהם לימדו אותי שיעור והוא, אם לא חייבים להירטב, אז למה? אנחנו מספיק חזקים ולא צריכים להראות את זה כשאין צורך. החינוך הצבאי שאני קיבלתי בששש תשע ממפקדי הקשוחים היה שגשם לא מזיז לנו, קור קטן עלינו. חשבתי אחר כך על הצוות ממונכ"ל ואמרתי לעצמי, מי יותר חכם הוא מתקדם? התשובה הייתה ברורה, ומאז משפיעה עליי. וכך לפני כשבוע, החניכים זזו בכמה שניות לסככה ועשו תמתיכות בניחותא. שלשום שוב באימון בגשם, הפעם אמרתי לחניכים להביא מטריות. בסיום האימון החל גשם שוטף. המשכנו עד, לס... עד לסיום ואז הסתיים האימון. שלפתי לי את המטריה ופסדתי לרכב כשבדרך החניכים מצטופפים מתחת לסככות, מביטים בי מחייכים ולומדים. השיעור של סיירת מטכ"ל עדיין משפיע. אז לסיכום, איזה גבר ואיזה סוג גבריות נבחר? זו של פעם, של ג'יימס בונד, של או שאתה גבר או שאתה נקבה, שיש איתה מחירים גבוהים, או זו של היום שהיא גם וגם. גם להתאמן בגשם, אבל גם לשים מטריה כשצריך. איתי זיידן, זיכרונו לברכה, היה אחד כזה שמצד אחד חיוך ענק וכובש, ומצד שני קשוח איפה שצריך. יהי זכרו ברוך. סיום הטור המאתיים, בערך מאה אלף מילים עד כה. היידה למאתיים התורים הבאים. מוזמנים שתף, שבת שלום, יובל אליו.